אז שלום לכולכם, ערב קסום וטוב, והמון תודה שהצטרפתם, לקחתם את הזמן שלכם, את ההווה שלכם, ובחרתם לצרף אותו להווה הזה שלי. אנחנו בהווה אחד, נוכחות, תודעה אחת. אז אם אתם חווים בתוככם ברגע זה מתח, שימו לב שהמתח הוא חי על השקט, כלומר יש מתחת למתח, יש דממה. הדרך השער שאני אוהבת להתחבר לשקט, להתרווח אל השקט, זו הנשימה. עצמו. בואו נאגן נוכחות ביחד. ניקח נשימה עמוקה ונשחרר אותה לאט לאט. וכל פעם שאתם משחררים, ממש תרגישו איך הנקודות, החסימות, המתחים משתחררים ביחד עם השאיפה והנשיפה. ממש כל איבר נושם. אתם יכולים להזיז קצת את הכתפיים, ממש לנוע, ממש להרגיש את המרחב הזה, המרחב הפנימי והמרחב החיצוני, השער. אנחנו מעגנים את הנוכחות שלנו ממש בהווה. זה אומר שאנחנו נכנסים לרובד עמוק של ההכרה, נוכחות והכרה. זה כל כך מיידי, כל כך טבעי, אותנטי, ועדיין לפעמים זה נדמה שזה ממש בלתי נגיש לנו, השקט הזה, השלווה. וכאשר אנחנו נמצאים בסערת רגשות, הדבר האחרון שאנחנו יכולים מוכנים, רוצים לעשות, זה להרגיע את עצמנו. נדמה שזה קשה. בייחוד אם המיינד שלנו אומר שזה מוצדק. הכעס שלנו, התגובה, ההתפרצות מוצדקת. ולמרות הידע, למרות שיש לנו הרבה ידע, כן? כולנו למדנו ויש לנו איזה ארסנל של יכולת גם אינטואיטיבית, אבל גם כלים. כלים שאנחנו למדנו ורכשנו, והרבה דברים אנחנו מבינים בשכל, במוח, כן? אבל כשזה מגיע לרגע האמת, הכל בורח, פורח מהחלון כל הידע, ואנחנו נאחזים במחשבות, אנחנו מזדהים איתם, ומתקשים באמת למצוא את השקט, שקט החי, את הרוגע, את המרכז שלנו. זה נדמה שלכל מחשבה, לכל תגובה יש יותר כוח מהתודעה. זה כמעט כמו הגרביטציה, אנחנו יכולים לזרוק משהו באוויר. זאת אומרת שהגרביטציה היא כוח יחסית חלש כאן. כל דבר אנחנו יכולים לנתק אותו מהגרביטציה, אבל תשימו לב, זה חוזר. זאת אומרת שכמו התודעה, כן? כל מחשבה יכולה להוציא אותנו מהסנטר שלנו, אבל בסופו של דבר אנחנו לא יכולים להיות מנותקים מהסנטר שלנו, כמו שאנחנו לא מנותקים מהגרביטציה, כוח המשיכה. אנחנו יכולים לעוף לרגע ולחזור. אז העומק ההכרתי, התודעתי, ממש מה שחי בתוכנו, מה שמאחד אותנו, החיים, האנרגיה של החיים, התנועה
הזו, נדמה שהיא לא מבקשת את תשומת הלב שלנו, היא לא מחפשת אותנו, כן? ולכן אנחנו מתנתקים מהשורש, מהיסוד, מהבסיס המהותי, ומתנתקים, כלומר, אנחנו לא מתקשרים. כי למה אני אתקשר עם משהו שנתפס בעיני המיינד כלא קיים? כלומר, השקט, כשאני נכנסת לשקט, בתפיסה של המיינד הוא רק אמצעי, הוא רקע. הוא רקע להתרחשויות המעניינות יותר. כלומר, השקט בכלל לא ראוי לתשומת הלב שלי, כי אין בו תוכן, אין בו עניין. שום דבר לא קורה בשקט. הוא גם לא מושג. פשוט נמצא ברקע, ואני לא מתייחסת אליו. כי אין שם בשקט משהו שקורא לי להתייחסות. אין שם דיבור, תובנה, סיטואציה, מצב. אז למה שאני אתקשר עם משהו שלא מתקשר איתי? כן, השקט לא מתקשר איתנו. ככה המים תופס את זה. כמובן שזה לא נכון. כי המיינד רואה בצורה קיום ובחוסר צורה איום. כלומר, אם אין תוכן, אם אין צורה, אז זה לא קיים. והמיינד רוצה להתאפס, להיאחז. ויש צורך עמוק, זה גם עונה על השאלה על מדוע קשה לי להשתחרר בזמן אמת מכעסים, ממחשבות שאני מזדהה איתם. זאת אומרת, כשעולה משהו, בזמן אמת, ממש בתוך סיטואציה, מישהו אומר משהו וזה עושה לי טריגר, ואני לא יכולה ליישם את הידע שלי, אני לא יכולה ממש להיכנס לעומק הדממה ולפעול מתוך האור, מתוך העוגן, אלא אני כולי חווה סערת רגשות ואני מכווצת, ומחשבות נתפסות בי, לוכדות את התודעה, אני ממש בתוך הסערה, ולא יכולה למצוא את העוגן, לא יכולה, זה גם נראה לי מאולץ, או מאמץ, כן, אני צריכה לנשום, לספור עד 10, כל מיני תרגילים כאלה, וזה הולך נגד האנרגיה הפנימית שעכשיו ככה נעה בתוכי, כן, השערה נעה בתוכי, וזאת האנרגיה שלי, ואני נדמה לי שאני הולכת נגד, כי אני עוצרת, אני... אוקיי, תהיי עכשיו נוכחת, אל תחשבי, אל תגיבי, אבל זה רוצה, זה כמו געש שמתפרץ. ואנחנו בורחים מזה, אנחנו לא רוצים להיות בתקשורת עם הסערה. וגם השאלה, מי נמצא, מי מתקשר עם הסערה, מי נמצא בתקשורת? זו שאלה נהדרת, כי אין לי תשובה עליה. התשובה שלי לשאלה הזאת, כמובן, היא לא תשובה קונספטואלית, אלא היא מעבר חווייתי. אני נוכחת. זאת אומרת, ברגע שאני שואלת, מי זה? מי אני? מה זו ההכרה הזאת? אני יוצרת תקשורת עם השקט. כי אני לא עונה על השאלה, בכך אני ערה ומודעת שהשקט הוא חי. כלומר, השקט מדבר, הדממה מדברת. היא לא מדברת במילים, אבל היא מדברת חיים. זאת אומרת, אני חיה, אני בהכרה, אני רואה, אני מודעת. זה מדהים. אבל אני לא יכולה להסביר את זה, כלומר, אני יכולה לספר על זה, אבל... החוויה היא החוויה, אני מעבר למילים. אז אנחנו הישות, הנוכחות שמעבר למילים, זאת אומרת שהיא משתמשת במילים לדבר, אבל האנרגיה, המהות מתקשרת, המהות היא תקשורת.
היא לא צריכה מילים. היא פשוט יודעת, אנחנו יודעים, אנחנו נוכחים. מה קורה בפועל? שהאנרגיה עולה. האנרגיה הרגשית שקשורה לאגו יורדת, ויש שלווה, יש עוגן חזק, האנרגיה עולה. וזה מדהים, אני חוויתי מצבים שבו אני הגבתי מהאגו מתוך סערה רגשית, ותוך כדי חוויתי טרנספורמציה, ראיתי את השינוי, פתאום העוגן, האור היה חזק יותר, וחזרתי לבסיס, חזרתי לקרקע. וכל סיטואציה היא שונה. כל סיטואציה יש לה את הטריגרים שלה, כן? אז אני יכולה לתקשר עם הטריגרים האלה, ואז להתחיל לשחרר את הזהויות, את התחושות שקשורות לזהות, כלומר, תחושה שאני נורא מסכנה, התחושה שאנשים לא מבינים אותי או לא רואים אותי, כלומר, אני פה מתעסקת עם אני קונספטואלי, לא שומעים אותי, לא רואים אותי, משקרים לי, לא נחמדים אליי. זה מין דיאלוג שבתוך הטרמינולוגיה, במילים, המילים עצמם שעולות ואני לא מודעת אליהם, יוצרות פה זהות, קושרות את המצב לזהות, התנהגות לזהות שלי, למי שאני עכשיו. מי שאני, מי שאתם, זה לא הנרטיב. זה לא הסיפור. זה הרבה מעבר. מי שאתם, זה המרחב. זו הנוכחות. אפשר להרגיש אותה בשקט. אז בואו נהיה בתקשורת עם השקט. זאת אומרת שאני מביאה מודעות חושית, חווייתית, הכרתית לשקט. לנוכחות. אם אתם מרגישים שאתם מתחילים להשתעמם, לאבד נוכחות, המיינד חוזר, הוא אומר, היי, מה זה? תקשרת שקט? וזה בסדר, כי זה טבעי, זה הרגל. העוגן של השקט זה העולם, עולם ומלואו. הוא מרכז את הדעת. המחשבה גורמת לנו לפיזור דעת, תודעה, לפיזור תודעה. והשקט גורם לנו לריכוז דעת. זאת אומרת שהתודעה, האנרגיה, מתרחבת. כשאני יוצרת קשר עם השקט, הגוף נרגע, המתח משתחרר. תהיו עם עצמכם, תהיו בשקט שלכם, ובתקשורת עם הגוף, עם השקט. עם החיים, תחוו התמרות ושינויים. ברגע זה כמובן, פשוט תאפשרו לכל מה שאתם חווים לעבור
במרחב הזה שאתם יוצרים, גם אם אתם לא מבינים מה זה אומר. המיינד ינסה להבין, אבל המיינד הוא רק כלי של התודעה, כמו אבן בממד האינסופי של השקט המהותי, האסנס. הכל מגיע מהשקט, התובנות, ההשראה, יש מאין. השקט הוא העין, כן? היש זה ההתגלמות, the manifestation, האור, האור שיוצא מהאור, יש מאין, יש משקט. המקור היחידי לדאגות ומתח זה המחשבות שלנו, התגובות וחוסר תקשורת עם העולם הרגשי והפיזי, עם הגוף. הרבה עול ועומס יש על הגוף בגלל המחשבות. ממש. וברגע זה שום דבר לא קורה מעבר למרחב, לשיעור הזה, למפגש שלכם עם השקט, עם עצמכם. זה לא בשליטת האדם, התודעה. העלאת התדר, הנוכחות. שימו לב, תעקבו אחרי המיינד שלכם, היכן הוא נמצא עכשיו, האם הוא נודד או פה. זו התקשורת, וכשאני אומרת, תשימו לב. מי? מי הוא זה ששם לב? מהי המהות, הישות, ההכרה? ששואלת היכן אני נמצאת ברגע זה. למה התודעה שלי נקשרת עכשיו? מה מעסיק אותי? ואל תענו על השאלות, אלא אלו שאלות התמרתיות, מחברות, הן עוזרות לי להתייחס לכל מה שהתרחש בתוכי, אם זה מחשבות או פיזור הדעת, או נוכחות שהולכת ומתגברת, השקט. שקט פנימי בגוף, שקט אנרגטי, לא שקט שאני נרדמת, נופלת מתחת להכרה, למחשבות, לשקט שמאיר, ופתאום אני לא תלויה במחשבות בשביל להיות ערה ונוכחת, אלא אני מחוברת לכוח מרפא, דרך ההרפאיה מהרעש, מהריאקטיביות, מהצורך להיות בהתעסקות,
מתמדת במשהו, שמשהו יעסיק את המיינד שלי, כי אחרת אני אשתעמם. ההתמכרות לאנרגיה שמגיעה מדרמה או הישרדות. ממד כל כך עדין השקט, קלות אפשר להפר אותו. אני מדברת על שקט הכרתי, תודעתי. אין לו מידה או שיעור, אפשר להשוות אותו. Source of life, כוח החיים. כמה משחרר לא להיות תלוי בדרמה, אלא פשוט לגשת ולקבל אנרגיה מהאין, מהשקט החי, ממשהו שאני לא יכולה לדבר עליו, להסביר אותו, אבל להיות אותו אני כן יכולה, תן מחולים. וגם אם המיינד, המוח מפר את החיבור, את העונג, זה בסדר. תמיד יש רגע חדש שאפשר לחזור לשקט. ומשהו מדהים קורה. כי השקט מאפשר את הרווח ביני לבין המחשבות או דרך החשיבה הרגילה. ומתוך המעיין הזה מגיעה שירה, מתחילה לנבוע שירה, כלומר תודעה, תובנות, חשיבה מקורית, אינטואיציה. זה דבר שאני אדבר עליו הרבה בקורס תקשורת הכרתית, על האינטואיציה, על הכוח להאיר, להשפיע, מתוך השקט, גם בזמן אמת, גם כשיש משהו שמפריע לנו, יכול להיות שנרגיש מטולטלים לרגע, סוערים, אבל אני לא אדחיק את הכאב, את הכעס, להפך, אני ארגיש שכוח ההשפעה וההשראה של התודעה, של השקט, שהוא נכנס והסערה שוכחת, כמו שמש יוצאת, פתאום מבין העננים והסערה עוברת. זאת השראה, תודעה הכרתית, מודעות, השראת התודעה על העולם הרגשי, ואני חווה התמרה, לא הדחקה. זה לא שאני מחזיקה את עצמי, אלא אני מרחיבה את עצמי. אין? וזה מאוד מדהים. זה מופלא, כי אני לא נתקעת, אני לא נתקעת, אני לא במאבק, אני לא נמצאת באיזה מלחמה עם עצמי שאני מדחיקה את מה שאני מרגישה, והתחושה שאם אני אשחרר אז אני אאבד שליטה, כן? אלא אני מרגישה שיש הרחבה, אני מתחילה להשפיע על מה שאני מרגישה, לא מפעילה כוח, לא כוח רצון, אלא השראה. השראה והשפעה. זה קורה כשאני יודעת איך ליצור תקשורת עם השקט. גם בתוך סערה, ואני גם מרגישה את הכעס, אבל בפנים, מתחת לרובד של הכעס, יש עומק, יש את האין, שקט, no form, שתקראו לזה, הדבר שאי אפשר לדבר עליו הוא עוצמתי,
אבל אי אפשר להשוות אותו לשום אנרגיה, כי זה נצחי. נוכחות. היא לא מצב הכרתי אפילו, הנוכחות היא האנרגיה, כן, הכוח של ההתגלמות. יש משהו שהוא נוכח מתוככם, זה אתם כמובן, אבל זה לא האגו, זה לא המיינד, זה לא האישיות ש... שורדת מעל פני השטח והיא כלואה במחשבות הרגילות שלה. אז השקט זה הרווח שמאפשר לי לפתוח את ההרגלים האלה, את הקיבעונות, לפתוח את הסורגים, ממש לשחרר את העבר ואת את ההרגלים וכל מה שאני יודעת, את הרגלי החשיבה, מה שלמדתי. זה גבול. להרגל הישן, השקט הוא מרחב חדש, ומתוך השקט מגיעה יצירה חדשה. זאת אומרת, מחשבות חדשות, שהן לא מחשבות שאני רגילה לחשוב אותן. מידע חדש שאני לא רגילה לחשוב, שלא למדתי אותו באף מקום. וזה מגיע ללא הפרעה. כי שוב, הדרך הישנה שחשבתי, היא לא מפריעה לי יותר. אין לי ספקות, אין לי את המתח, את הפחד, את הרגע, את יודעת, אבל מה קורה אם, וזה לא קיים יותר. אני שואלת, מה קורה ברגע זה? אני נפתחת? לקבל מידע. אני גם לא שופטת את המידע שמגיע מתוך השקט. ולפעמים הוא יפתיע, כי אני אומרת, אני לא רגילה לומר את להשתמש בשפה הזאת. כן? זה יישמע מוזר לפעמים, הוא מפתיע ש... מה, אני אמרתי את זה? האגו. הוא... אוהב את הזמן, אוהב את הרצף של הזמן. ולמעשה הכל נולד מחדש עכשיו, בהווה, הכל מתקיים, מתחבר ומתקשר מתוך הרגע הזה. אז תנשמו נשימה עמוקה. תהיו ערים לאופן שאתם נושמים עכשיו, ואז ברגע זה, האם יש בתוככם יותר מרחב ושקט? איזה עוגן, נוכחות. דבר מאוד קשה לאדם להיות בשקט. משום מה? כאשר השקט זה הבסיס, הפאונדיישן, היסוד, המקור.
לא פשוט לחלק מהאנשים. עד שזה נהיה פשוט. ולא רק שזה הופך להיות פשוט, זה ממכר השקט. אתם חווים את השינוי הפיזי, את הריפוי הפיזי, את המרחב, את האנרגיה, את השלווה, את המקוריות. אתם נהנים מהחוויה שלכם עם עצמכם. אתם מתאהבים בתודעה בעצמכם. יש משהו בחיים, באחרים כמובן. יש משהו כל כך עוצמתי בכוח הזה של השקט החי. שאתם לא זקוקים לדרמה יותר, לחשיבה, אתם שכחתם את ההרגלים. אותם הרגלים חשיבתיים שהיו מביאים אתכם לאותו מקום שוב ושוב, לאותו סבל, לאותו כאב. אותם אחיזות. עד שאתם יוצאים מתוך הקונכייה של התודעה הישנה אל האור, וזה הופך להיות הטבע שלכם, השקט. אתם מרגישים הכל, אתם חווים הכל. אולי אפילו בעוצמה יותר חזקה לפעמים. אבל אתם לא מגיבים לזה כמו באובדן איזון. אתם נשארים בשקט. אתם ממש מחוברים בתקשורת. אתם מבינים שפה לא מילולית, אתם מבינים את המקור. לא בראש, זה לא הבנה מנטלית שכלתנית, זה הבנה נשמתית, הבנה הכרתית. וכשצריך אתם תוכלו להסביר, כי המילים, המיינד, משרת את התודעה ואתם בתקשורת עם. אז המילים הנכונות, המדויקות, הם יעברו דרך השפתיים שלכם. תמצאו את עצמכם מסבירים ללא בעיה מהי נוכחות, מהי תקשורת הכרתית, מה זה אומר להשפיע, לתת השראה רק מעצם הנוכחות שלכם, מזה שאתם ערים, קשובים, מודעים. והמיין בכלל הוא לא חלק מזה, הוא לא... אין שם פרוסס של מחשבה. כן, המחשבה משרתת את התודעה, היא מדברת. כלומר, יהיו לכם מחשבות מקוריות, יצירתיות, זה נקרא מחשבות הכרתיות. אבל זה לא יהיה המחשבות של האגו. זה לא יהיה מחשבות שקשורות בעבר, בעתיד. וכמה שהכוח הזה מרפא ומשחרר, כוח התמרתי, אתם תחוו, ממש תחוו, את השינוי, את ההתמרה בגוף, והרבה מעבר לזה. זאת אומרת, התקשורת שלכם עם האינטואיציה גם תהיה טבע. כבר לא יהיה התלבטות ופחדים ודאגות, אלא יהיה משהו מאוד מובנה בתוככם ויצירתי. גם אני שמעתי מכמה תלמידות שלי על דברים שהם שיתפו אותי. התוכניות, יש להם תוכניות ליצור כל מיני יוזמות שהן הולכות לעשות אותן. וזה מדהים, אני כנראה ראיתי אותם לפני
שנה, חצי שנה, והיום, אני ממש רואה איך כוח הנוכחות, התקשורת הפתוחה שלהם עם האינטואיציה, תומכת בתהליך, ביזמות, וזה גם מקורי, זה דברים שאני נשארתי עם המון פליאה וממש התפעלות, כן? התפעלות גדולה מהיופי של התודעה. מה יכולה להביא לעולם? איזה כוח יצירתי יכולה להאיר כשאין לי את הפחדים האלה של מי את ומה פתאום והרבה אנשים עושים מה שאת עושה וכל מיני מעצורים. וזה כן, זה תהליך. כשאני נפתחת, משהו בי גם מאפשר את האינטראקציה, את התקשורת עם האינטואיציה. וגם לא מפחד לחלום חלומות וליצור איזושהי יוזמה, תוכנית, וזה נשמע ונראה אחרת. גם יש בזה גישה עם המון מודעות ונוכחות ו... קשר לצרכים של אנשים, הבנה, כן, זה בא מתוך העומק, זה לא בא מ, אוקיי, אז מה אני יכולה לעשות בשביל להרוויח יותר כסף, אלא זה בא ממה אני יכולה לעשות כדי להביא יותר, לעזור להביא יותר נוכחות ומודעות, ואיך אני יכולה לשלב את זה דרך המקצוע, או החזון, או הרעיון שיש לי. ואני רואה את העשייה שלהם, הדרך שהן יוצרות, עושות, בונות תוכניות, שממש קשורות לא רק לרווחה האישית שלהם, אלא גם לרווחה הכללית של הכלל. וזה מדהים. כי אני ממש מזהה שהחשיבה היא חשיבה הכרתית, תודעתית. היא לא דומה, היא לא חשיבה ש... מחכה איזושהי מסגרת או תבנית של רעיונות שאנחנו רואים בכל מיני מסגרות של שיווק ויזמות שאנשים מעתיקים copy paste. לכן אני, זה עורר בי כזאת התפעלות כשהם השאירו לי הודעות לגבי התוכניות שלהם. אני הייתי ממש אז הכל אפשרי כשאני נוכחת. כי המיין שלי לא יודע מה אפשרי ומה לא אפשרי, גם התודעה. אז אני אומרת שהכל אפשרי. וכשזה נרתם לרווחת הכלל, לתודעה, לעצמי ולתודעה הקולקטיבית, זה מקבל עומק, זה מקבל ממד, יש בזה... כוח. כן, תשומת הלב, כשאנחנו מפנים את תשומת הלב לשקט, אז הכוח שלנו, הנוכחות, מתחזקת, כן? החוויה של השקט מתרחבת, זאת אומרת, יש יותר שקט מנטלי. שקט זה לא אי דיבור או חוסר דיבור, זה המצב המחובר, הקשור לשורש, למהות. זה בעצם אחדות פנימית עם הגוף, הרגש והמחשבה. זה פתיחה והתרחבות, זה עלייה בתדר, זה אפשר להרגיש את זה דרך הגוף, את הגלים של העוצמה הזאת. שאי אפשר למדוד אותה. הייתי שמחה להעביר שיעור בלי לומר מילה, רק לעגן את התדר הזה.
ואפשר לעשות את זה במפגש פנים מול פנים, אבל גם כאן, בפורום הזה, במרחב הזה, אנחנו כולנו מעגנים נוכחות, את הנוכחות שלנו, את הנוכחות האחת. כי השקט הוא אחד, השקט החי, החיים, התודעה היא אחת. אנחנו כמו צורות חיים בתוך החיים, אנחנו עוברים ממצב למצב, התודעה מזדהה עם כל מצב, היא נקשרת, ואז היא מתקשרת את מה שהיא מכירה דרך המיינד. כי זה כלי עוצמתי, הוא מסביר, הוא מבאר, הוא מספר, אבל אני נפתחת. כן, אני מפסיקה לחשוב, אני פתאום נפתחת. זה אומר שאין צורות, אין דמויות. יש תודעה שהיא מסתכלת בחזרה על עצמה. אין לה על מה להתאפס. העוגן שלכם, הנוכחות שלכם, יש לה כוח, אבל כדי להביא את הכוח הזה לאור, כדי שיהיה לכם כוח השפעה והשראה, כדי שתוכלו לדבר אינטואיטיבית מתוך האינטואיציה ולא מתוך הקיבעון, כן, המחשבתי, הפחדים, ההישרדות. הבסיס הוא תקשורת, תקשורת הכרתית. כלומר, התקשורת הבסיסית היא איפה אני נמצאת עכשיו, מה לוקח ממני כוחות, למה אני נשאבת או מתמגנטת. אלו יכולות להיות שאלות ממש, כן? ואז אני מתחילה להיות בתקשורת עם הגוף ועם הרגשות והמחשבות, ואני בתקשורת עם המצב המנטלי שלי, ההכרתי. זה גם יכול להיות תקשורת חווייתית, תחושתית, ללא שאלה, פשוט. אני נושמת, אני פותחת את העיניים, מסתכלת, מרגישה את הלב, את הגוף שלי, ומיד חווה שינוי. ככל שאני יותר בתקשורת עם הרובד העמוק ההכרתי, אני בעצם יוצאת מהדינמיקה של המיינד, מה שאני הייתי רגילה להיות בו כל החיים. המיינד ההישרדותי, המיינד שדואג. האישיות שלא ערה ומודעת, שהיא רוב הזמן מתעסקת עם דברים שקרו לה מהעבר, ודברים שיקרו בעתיד, אבל ממש לא מתייחסת וגם לא מעניין אותה להתמצא, להיות בהווה, להיות פה. כי זה ישנו. זה ממילא ישנו, ההווה ישנו כל הזמן. והעולם המערבי רודף אחרי מה שאין לו. הוא רוצה יותר, יותר כסף, יותר אנרגיה, יותר כוח. אבל כל האנרגיה והכוח נמצאים פה, ברגע זה, עכשיו. אני לא צריכה לחפש את זה. כי ברגע שהמיינד אומר, אוקיי, אני לא מסופקת, אני אהיה מסופקת רק שיהיה לי מיליון דולר בבנק, או מיליון עוקבים, כשאני אגיע לזה, כשאני אקבל הכרה, כשיהיה לי, אז אני אהיה מסופקת. אז גם יהיה לי כוח ואנרגיה, כי אני מקבלת את זה מבחוץ, כן?
ובעצם אני שולחת את הלב בחזרה, כן? אני שולחת את הלב ואני מקבלת בחזרה אנרגיה, ממש מרגע זה. ואין שם שום תהליך מחשבתי מנטלי, אלא פתיחה וקבלה. ואני כבר לא מתקשרת עם האישיות הסובלת, האישיות שדואגת, האישיות הקונספטואלית שמורכבת מתפיסות, מחשבות. אני כבר לא בקשר עם זה, אלא אני בקשר עם משהו הרבה יותר עמוק, הרבה יותר חזק וחי. והמרחב מאפשר לי לפעול בצורה יצירתית, אפקטיבית, בצורה שיותר תורמת לתודעה הקולקטיבית וגם לעצמי, כי אין הבדל בין התודעה הקולקטיבית לתודעה האישית, זה הכל תודעה אחת. אין תענוג יותר גדול מ... להרגיש איך התדר עולה, האנרגיה עולה והשמחה עולה. בכלל, אנחנו בחודש אדר, ואנחנו, יש את המשפט, את הפסוק שנכנס, אדר מרבים ושמחה, אבל כל כך הרבה אתגרים, קשיים מסביב, התודעה הקולקטיבית סובלת, ואי אפשר להקפיץ, לאלץ שמחה, כן? אני מגלה מיום ליום שכשאני מדברת על שמחה, כל מה שאני מדברת אני יוצרת באותו רגע. ושמחה מכוונת אותי למקום מאוד יסודי, לשמחת החיים, משהו שנרקם ברגע זה, משהו שאני יוצרת ברגע זה, כן? זה מגיע מהשורש. כל הרגשות ההכרתיים, התודעתיים, שאני בקשר איתם, בקשר הכרתי, הרגשות של האהבה, השמחה, פתיחות הלב, החמלה, הכל מגיע מהשורש של התודעה, מהמקור האחד, לא מהאגו. זאת אומרת, כשאני מרבה בשמחה, אני חוזרת למקור. זה לא השמחה שתלויה במציאות, במצב, אלא זה שמחה קיומית, שמחת החיים השורשית, שהיא כוח הנביאה, הכוח שעוזר לנו להתמודד עם הקשיים, להתמודד עם הכאב. זה לא אופטימיות, זה לא משהו שאני חושבת עליו. זה קשור לאותו תדר של נוכחות, לאותו אור פנימי, לרובד עמוק וחי. לשקט. וככל שאתם תהנו מהחוויה הזאת של העמקה, של החיבור לשקט החי, אתם תרגישו שהרעש והתזזית והדרמה והתלות, משהו שיעיר אותי, הולך ונעלם. פשוט תרגישו את מקור החיים, את שמחת החיים, את תנועת החיים בתוככם, מתוך השקט, באופן ישיר, ללא מתווכים חיצוניים. זה נביאה שמגיעה מתוככם. השמחה השורשית, האושר. וזה מקור הזנה, כן? תראו מישהו שהוא כואב, מבולבל, מיוסר, מספיק שאתם תשבו לידו, תראו אותו, אולי תחבקו אותו, אתם תתחילו להשפיע את ההשפעה עליו, ואולי הוא לא יבין מה קורה בו ברגע, אבל פתאום הוא ירגיש את האנרגיה שלכם,
את האנרגיה שבו מתעוררת, עולה, כן? הוא התרווח, הרווח לו. והרבה פעמים אנחנו עושים את זה בצורה לא מודעת. אבל כאן אני מלמדת איך להביא את זה למודעות, לנוכחות, את כוח ההשפעה וההשראה, במקום להיגרר אחרי ההיסטריה של התודעה הקולקטיבית, נוכל לתת מענה מתוך נוכחות למצבים מורכבים וקשים, מענה מתוך האינטואיציה, לדברים שאולי אני לא יודעת איך לפתור אותם, אבל אז אני נכנסת עמוק פנימה, ופתאום מגיעה תובנה, הבנה, פעולה. אינטואיציה לא תמיד עוברת דרך המחשבה, אלא גם דרך פעולה. ומעבר לזה אני מרגישה כוח, אני מרגישה עוצמה שעוזרת לי לתפקד, היא עוזרת לי לעזור לאחרים. ועם האנרגיה הזאת, אני מקבלת עוד אנרגיה, אתם תקבלו עוד כוח. זה לא תרגישו סחוטים, מדוללים, תשושים, אלא ממש אתם תחוו את ההתרחבות. הכלי שלכם יתרחב, האור שבכם יגדל, אתם תחוו את הכוח הזה, את האור הזה. האגו לא יכול לעשות עם זה כלום, כי הוא לא יכול לקחת קרדיט על זה. זה לא מדובר באישיות, זה לא, אי אפשר להגיד, אני עושה את הכל, אני עשיתי את זה, אלא זה הבורא, זה האור. השכינה, באמת אין לי שם, רק לא רוצה לכנות את זה בשם אפילו, פשוט להעביר את זה, לעורר את זה, כי אנחנו, זה קריטי, אנחנו נמצאים בתקופה קריטית וזה, אנחנו חייבים להתעורר, להחזיר את המיינד לגבולות שלו, למקום שלו, כמשרת של התודעה. ואז אני חיה במרחב, בשקט, מצד אחד, כן, יש בי מרחב, יש בכם מרחב מאוד גדול, אבל עוגן חזק, אתם מקורקעים למציאות. האינטואיציה מאוד קשורה למציאות, והיא גם או תעזור לכם להגיב, לפעול ביעילות. שכל רק משתתף בזה, זה לא שכלתני, זה פשוט חיים. כמו שהטבע יודע לעשות את זה, הטבע מביא חיים. תצאו לטבע, תראו את ה... החוכמה האדירה, את הכוח הזה שיוצא מתוך צמחים, מתוך עצים, מבעלי חיים, התנועה הזאת. אז זאת התבונה ואותה חוכמה שקיימת בכם, ועכשיו אנחנו לומדים להיות בקשר תסמכו על הרובד שאי אפשר לדבר בו. שחררו את ההזדהות עם המחשבות שלכם, תהיו יותר פתוחים. תקשיבו יותר זמן לשקט, ואל תילחמו עם המיינד, אם הוא מתעקש. תקשיבו רק לאנרגיה שעומדת מאחורי ההתעקשות של המים. לאט לאט הבלנס, הכובד שהמים סוחב אתכם, הוא ילך ויעלם ואתם תרגישו יותר בזרימה, באיזון. אני אשמח ללמד אתכם. זה לוקח זמן, זו הסיבה שאני עושה את קורסים שלי חצי שנה עכשיו. זה לא מספיק.
שיעורים קצרים, כי זו דרך חיים, זה לא, אני לא מלמדת ממש טכניקות, אלא אני מעבירה את האנרגיה הזאת, את הנוכחות, ובעצם כשאתם בשיעור, אתם מחוברים לעצמכם, לשקט שלכם, לקשב, אתם קשובים לעצמכם, כאשר המילים שאני אומרת הן די משניות, הן מכוונות. הן מילים שעוזרות לכם להתמיר את כוח ההשפעה, להביא אותו לידי הגשמה, את התודעה לידי הגשמה, מאיזה מחשבה או רעיון או קונספט למהות חיה. אז אם אתם רוצים לדעת על הקורס, קורס תקשורת הכרתית או להירשם, אז כל הפרטים נמצאים באתר, אני אשלח קישור למי שרוצה, ו... והשקט, והשקט. ושהקשבתם לשקט. תודה על הנוכחות שלכם. אוהבת אתכם. חיבוק גדול. שיהיה לכם לילה טוב ושקט. תביאו אור והשפעה והשראה.